היי לכולם, אני מקווה שאתם בסדר. אז אני אלמד אתכם איך להכין בובות גרב, כמו הבובה החמודה הזאת כאן. אז בשביל זה אנחנו צריכים איזושהי גרב ישנה שלא משתמשים בה, קרטון דק של קורנפלקס או משהו כזה, מספריים, טוש, דבק וחוט צמר כלשהו. אז אני לוקחת את הגרב, אני קודם כל הופכת אותה, אני כבר הפכתי, ואני לוקחת את החתיכת קרטון, מקפלת לשתיים וגוזרת מהצד הסגור חצי עיגול. אוקיי, עכשיו אני לוקחת את הגרב ואני מדביקה בצד הסגור שלה את החצי עיגול בצורה שאני אראה לכם, ואני שמה דבק על החצי עיגול ואני שמה את זה ככה מעל בצורה כזאת. אני נותנת לזה רגע שזה ידבק, ועכשיו אני מכניסה את היד ואני כאילו באה לאכול את זה ובזהירות הופכת. עכשיו אני מכניסה את היד שלי ויש לנו את הפה. זה השלב הראשון. עכשיו אני לוקחת שתי פקקים של בקבוק, אני ציירתי עליהם בפנים עיניים עם הטוש, ואני אדביק אותם עכשיו על הגרב שלנו. עין אחת, עין שנייה, ועכשיו אתם יכולים לראות יש לנו עיניים גם. אני גם רציתי לעשות אף, אז אני לקחתי איזה חתיכת בריסטול, קבצ'צ'תי אותה. עכשיו אני אדביק גם את האף שלנו, מדביקה אותו בין שתי העיניים, ככה. אתם יכולים לעשות את זה גם מאיזה פונפון או חוט או מה שאתם רוצים. ואז עכשיו אנחנו רוצים לעשות לו שיער. אז אני כבר חתכתי לי מראש חוטים, קשרתי אותם פה, ואני הולכת להדביק את זה ככה. עכשיו תראו את הבובה שלנו. עכשיו אני יכולה לעשות לה צמות, אני יכולה לעשות לה קוקיות, אני יכולה לשים פה פונפון, אפשר ממש לשדרג את זה, אפשר גם לעשות פה איזה פפיון אם רוצים, אפשר ממש לשדרג את הבובה שלנו ולעשות כל מיני בובות, בנים, בנות, כל מיני דמויות, ואפשר ככה לשחק עם זה ולעשות כל מיני דברים. אז בהצלחה לכם, תהנו בבית.